הרבה שואלים מה יש בציול של רבי שמעון בר יוחאי, שכל כך הרבה אנשים באים וממש בעשרות אלפים, מאות אלפים, וזה כל שנה הולך ומתחזק ומתגבר יותר ויותר. מה יש במקום הזה? למה דווקא? אותה שאלה אפשר לשאול, מה יש בלימוד הזוהר שהוא כל כך מתחזק בשנים האחרונות? ובכלל, האם מותר ללמוד זוהר, אולי מסוכן ללמוד זוהר, אולי רק בגיל 40? שאלות מאוד חשובות. וכדי לענות עליהן צריך לזכור דבר מאוד בסיסי, שהתשובה לשתי השאלות האלה ניתנה כבר לפני כמעט 2000 שנה. בעת שהזוהר נכתב, אז נאמר בו בכמה וכמה מקומות, שהספר הזה הוא לא נועד לימים שבהם הוא נכתב, אלא אך ורק לימים של הגאולה. לימים של אחרית הימים שבהם עם ישראל יתקבץ לארצו, רק אז הספר הזה יהיה בעל משמעות. עד אז הוא כמו ספר חתום, חסר הבנה, חסר יכולת קריאה, ובאמת זה נכון, מי שיקרא את הזוהר בלי ההכנה הנכונה, לא יבין כלום. משתי סיבות, קודם כל הוא כתוב ברמזים, והדבר השני הכי חשוב, שהוא כולו כתוב בצורת משל. אז משל, אם אתה מדבר עם האדם שמבין, אז הוא קולט את הנמשל. אבל אם אתה מדבר עם אדם שלא מבין, ואתה אומר את המשל, אז הוא קולט רק את המשל, והוא לא קולט כלום. ולמה זה בצורת משל? מכיוון שהזוהר לא מדבר על מציאות שאתה יכול לראות אותה. הוא מדבר על מציאות מאוד פנימית, מאוד נסתרת, מאוד נשמתית. מציאות נשמתית, אתה לא יכול לתאר אותה בעיניים, היא לא נראית בעין. זה כמו שאתה לא יכול לתאר גלי רדיו בעין. אתה יכול לתת איזה משל להבין מה זה גלי רדיו, או גלי אור, או אלקטרונים, או פרוטונים, או טרונים, אתה יכול לתת משל. כל הציורים שאתם רואים זה משל, זה אף פעם לא הנמשל. ורק מי שיש לו באמת תפיסה, אז הוא קולט את הנמשל מהמשל. כל הזוהר הוא משל. הוא משל, וכשלומדים אותו, עם ההכנה הנכונה, בבגרות הנכונה, אז קולטים את הנמשל. כל תקופת הגלות, כל ספר הזוהר לא נתפס בכלל. אנשים היו יכולים לקרוא אותו, קוראים אותו כמו מילים חסרי משמעות. למה? מכיוון שרק בדור האחרון יש את האפשרות, את גודל הנפש, את רוחב הנפש, את המבט, גודל המבט שמסוגל לקלוט את מה שכתוב בזוהר. הזוהר עוסק בעיקר בעולם, בנשמה, נשמה שלנו, בנשמה של העולם. כאילו, בכל מה שנמצא מאחרי הדברים. זה המעלה שלו, כשאתה קולט את מה שנמצא מאחרי הדברים, אתה מבין את הדבר עצמו. אבל אם אתה לא יודע מה נמצא, מהי הנשמה, אתה עלול לקלוט פרטים. זאת אומרת, למשל, כשאדם רואה מפעל, הוא מסתכל, הוא לא יודע מה המפעל הזה אמור לייצר. הוא רואה מפעל, אמור לייצר משהו, הוא רואה כל מיני מכונות, מערבלים, מכונות אריזה. אם הוא לא רואה את המוצר עצמו, הוא לא יודע מה המפעל הזה מייצר. אבל אם אתה יודע לצורך מה נועד המפעל, אתה מבין כל פרט בתוכו, או אתה יכול להבין את רוב הפרטים בתוכו. אבל התוכנית היא תוכנית תמיד נעלמת. רואים אותה במוצר הסופי. את סוף מעשה הוא מגלה על המחשבה התחילה. אבל אם אתה לא רואה את המוצר הסופי, אתה לא יודע מה הייתה המחשבה התחילה. כשאתה רואה אנשים בונים בניין, והוא נמצא באמצע הבניין שלו, אתה מנסה לקלוט מה הבניין הזה משמש, אתה יכול לדעת ולטעות באותה מידה. אלא אם כן יש לך דו שיח עם המתכנן, אז אתה יכול לדעת גם באמצע הדרך למה הבניין הזה נועד. אבל באמצע הדרך מאוד קשה לקלוט את היעד של הבניין.
כשהבניין שלם, אתה גם יכול להבין את התוכנית שלו, למה הוא נועד. לכן כל תקופת הגלות, היה קשה לקלוט את המחשבה התחילה, שהייתה ביסוד העולם. כשאנחנו נמצאים לקראת הגאולה, קל לקלוט את המחשבה התחילה. כי אתה רואה את סוף המעשה, יותר קל לך לקלוט את המחשבה התחילה. זה המעלה שיש לך, כשאתה מבין את הסוד, את המחשבה התחילה, שהיא לא ניכרת, היא אלומה. כשאתה מבין את המחשבה התחילה, אתה גם יכול להבין לא רק את מה שקורה עכשיו, למה כל דבר, אתה גם יכול להבין את העתיד, כי אתה מבין את המחשבה התחילה. הרבי שמעון עוסק במחשבה התחילה, בבריאת העולם, ביצירת העולם, במה שנקרא מעשה מרכבה. מה פירוש מעשה מרכבה? מעשה מרכבה הזה, האופן שבו אלוקים מנהל את העולם. במרכבה יש נגיד עגלון, שהוא מניע את הסוסים. יכול להיות שמונה סוסים, יכול להיות קרקרה גדולה, יכול להיות קרונות, כן? אבל בסוף יש איזה עגלון אחד שמנהל את הסוסים, והוא אומר ימינה או שמאלה, וככה העגלה נוסעת, כן? מרכבה זה האופן שבו כל המכלול הזה מתנהל. הרוכב שמנהיג את המרכבה, כן? האופן שבו יש קשר בין הבורא לבין הנבראים. אם נאמר שהעולם זה כמו, מרכבה, אז יש לנו רוכב שמנהיג את המרכבה. זה נקרא מעשה מרכבה, זה אופן התנהלות העולם. כשאדם לא מבין, לא קולט את הראש של העגלון, הוא לא מבין למה הגלגל הזה ככה, למה הפנים ימינה, למה הפנים שמאלה, למה מעיטים, למה מהירים. הוא לא מבין את תוכנית המסע. הוא רואה את הכל, הוא רואה הרבה פרטים. כל הפרטים הם לפעמים נראים, לפעמים נראים לא הגיוניים. יש לו קושיות, הוא לא מבין למה ככה, למה העולם מתנהל בצורה כזאת, למה מתנהל בצורה אחרת. כי הוא רואה פרטים. הוא רואה את הגלגלים, את הסוסים, הוא לא רואה את הראש של העגלון. הוא לא רואה את הראש של מי שמנהיג את המרכבה. אבל אם אדם מצליח להיכנס פנימה ולשוחח עם המנהל, עם העגלון, אז הוא מבין איך העולם מתנהל. זה מעשה מרכבה, יש מעשה בראשית. זה איך נברא העולם. למה כל דבר בעולם? אתה מסתכל על העולם, אתה רואה מיליון פרטים, אלפי, אולי מיליארדים של פרטים. אם אתה לא נכנס לראש של היוצר, הכל נראה חסר משהו, או שאתה מבין משהו, שאתה לא מבין משהו. הרבה דברים יכולים להיות לך תמוהים. זה מיותר, זה לא מיותר. היו כבר כאלה שאמרו שיש בעולם דברים מיותרים. היו כאלה שהבינו שאין בעולם דבר מיותר. שהכל הוא פאזל אחד גדול. אבל יש לפעמים קושיות על המעשה בראשית או על מעשה מרכבה. כן? לא מבינים את העולם הזה, איך הוא מתנהל. כן? או איך הוא נברא או איך הוא מתנהל. או יש גם עוד סוג של סוד. שנקרא עריות. כן? מה פירוש עריות? זה לא הכוונה כל דיני עריות, מה מותר ומה אסור, אלא ההבנה למה זה מותר ולמה זה אסור. מה הטעם הדברים האלה? שכל אחד מבין שכל המושג הזה של עריות הוא למעשה נוגע בסוד יצירתו של אדם. כן? סוד יצירת האדם היא למעשה קשור לנושא הזה. אז אנחנו מכירים את הצד החיצוני, אבל מה השורש הפנימי שבגללו הדברים כך או אחרת? כן? השורש הפנימי של ההתנהלות שלנו. אז שימו לב, יש שלוש דרגות, מעשה בראשית, זה הבריאה, מעשה מרכבה, זה הנהגת העולם, ועריות, זה ההתנהלות שלנו. כן? איך בהתנהלות שלנו יש ממשק עם העולמות הפנימיים. שכל דבר בהתנהלות שלנו באמת נושק לעולמות הפנימיים. ויש הגדרות מיוחדות איך לומדים מעשה בראשית, או מעשה מרכבה, או עריות. כן? בכל מקרה... מעשה מרכבה? מעשה מרכבה זה האופן שבו העולם מתנהל. זאת אומרת, אנחנו רואים שהעולם מתנהל, רואים גשם, רואים שמש, רואים גלות, רואים גאולה, לא תמיד מבינים
אנחנו רואים את הגל, זה כמו במשל, מרכבה, את רואה את הגלגל מתגלגל, את רואה את הסוס פונה ימינה, שמאלה, את לא מבינה למה הוא פונה ימינה, שמאלה. אבל אם את מבינה מה, את הראש של העגלון, או את תוכנית המסע, את מבינה למה הוא פונה ימינה, למה הוא פונה שמאלה, למה מהר, למה הוא ממהר, כן? יש מרכבה ויש רוכב שמנהיג את המרכבה. אז כשרואים את המרכבה ולא מבינים את הראש של הרוכב, הכל נראה עלום. אבל כשנכנסים לראש של הרוכב, שזה דבר נסתר, זה בראש שלו, כן? אף אחד לא רואה את זה. מבינים את תוכנית המסע. זה מעשה מרכבה. אז יש שלושה דרכים. הכלל, יש פרק שלהם שנקרא אין דורשים. אין דורשים במעשה בראשית, אלא רק ליחיד ומבין מדעתו, במעשה מרכבה רק לשניים וכולי. יש כל מיני הגדרות איך לומדים כל דבר מהדברים האלה, מכיוון שאתה לא יכול גם להסביר את זה. מה פירוש שאתה דורש לאדם ומבין מדעתו. אם אתה מדבר עם בן אדם, ואתה נתת לו את המשל, את הנמשל אתה לא יכול להסביר לו, הוא חייב לקלוט. כן? אתה אומר והוא מבין מדעתו. הוא קולט את התמונה. קלט, קלט, לא קלט, אין לך מה לעשות. כנראה אין לו מספיק תוהר לב, או אין לו מספיק רוחב מבט, או אין לו מספיק הבנות בסיסיות כדי לקלוט את מה שאתה אומר לו. מה? או שהמשל שלך לא מספיק טוב. כי הוא לא מתאים לך, אבל ברגע שאתה עושה משהו למישהו, הצד השני קולט לפי מה שהוא קולט. אתה לא יכול... מספיק יצירתי ופתוח עתיים, כן. בהנחה שאדם כן... בחברות אתה חדק, אתה רואה שחד של השני. בהנחה שהמלמד יודע מה הוא מלמד, אז ההלכה אומרת, אסור לך ללמד את הנמשל. כי אז גם הנמשל הופך להיות חומרי. כן? לכן אתה מותר לך ללמד את המשל, ולתת לבנם לקלוט לבד את הנמשל. אבל אם אתה מסביר את הנמשל, הפכת את הנמשל לחומרי. נניח, אתה אומר, הקדוש ברוך הוא אור. כן? אז זה משל, נכון? אז הוא שואל שאלה, אתה מתחיל להסביר לו מה זה אור. בסוף הוא יבין שהקדוש ברוך הוא זה חומר, אור, כן? או יד השם, או עין השם, כן? זה משל. אתה נותן משל, אתה מסביר, אתה אומר מרכבה. המילה מרכבה עצמה היא משל. אתה מתחיל להסביר יותר מדי מה זה מרכבה, הוא בסוף יתפס למשל, כן? זו שאלה מאוד קשה באמת. איך... מה? שומע עוד רבנים. בדרך כלל התשובה לשאלה שלך היא שהוא במקומות אחרים מצליח להקדים את את הזוהר, אנחנו מדברים את זוהר, כן? שהוא המשל. והוא קולט, אז הוא כבר מבין את הראש, וכשהוא ממשיך הלאה, הוא רואה שהראש שלו חשב בגלים הנכונים, והוא כאילו שאל את השאלה הבאה, ותראה את התירוץ הבא, אם אדם קולט נכון את הלומד גמרא, נגיד נכון, אז הוא כבר יודע מה תהיה השאלה הבאה, ומה תהיה התשובה הבאה, ומה הקשרה של מה יתרץ את התוספות. כשהוא קולט, תופס את הראש, כן? זה דבר בזוהר, אם אתה קולט את הראש, אתה כבר יודע את ההמשך. אתה קולט את העניין. אני אספר לכם סיפור משפחתי, להמחיש את התשובה לשאלה הזאת. אני מניח שכל אחד, כל אחד מאיתנו ראה פעם סידור של מקובלים. איך זה נראה? מלא שמות, בכל מיני צירופים ואותיות וכולי ש... אתה מסתכל בסידור, אתה לא מבין בכלל מה, כאילו, מה כתוב שם. מה המשמעות של כל שם, שילוב של הוויה ואדנות, הוויה ואלוקות, הוויה ואהיה, בצורה כזו, בצורה, בדיקות כזה, בדיקות אחר. אתה מסתכל, אתה... רוב בני אדם מאבדים את ידיהם ואת רגליהם. אבל מי שקולט את זה, זה בשבילו... הוא יודע לבד מה צריך להיות כתוב. כן? הסבא שלי, הרב סלמן, אבא של הרב אליהו, היה בעל תשובה. והוא למד פנימיות בירושלים, ומספרים עליו שהוא היה מתפלל את התפילות הכי מורכבות.
נגיד, תפילות של ראש השנה, בלי סידור. הוא תהיה זוכר את הכל בעל פה. לא בעל פה כי הוא שינן, אלא בעל פה כי הוא... תפס את העניין. אז הוא לא צריך לראות את זה בסידור. אז הוא כבר מבין את המהלכים לבד, איך זה צריך להיות. יש סיפור שאבא מספר, הרב אליהו סיפר, אמר כשהוא היה צעיר, אז הוא היה מתפלל בראש השנה בישיבת המקובלים, בבית אל. ופעם אחת אמר לו הרב עדיה, אני רוצה שתדע אתה תוקע בראש השנה בבית כנסת. אז הוא אמר לו, אני לא מכיר את הכוונות. הוא אמר, אני למד אותך. בקיצור, הוא ישב איתו בחודש אלול ולימד איתו את הכוונות של תקיעת שופר. כמו שתקיעת שופר זה חתיכת סיפור. בקיצור, מגיע ראש השנה, אבא עליו השלום עולה לזה, לתקיעה, לוקח את הסידור של הכוונות ומתחיל לדפדף. דף, אז התקיעה, 20 דפים, שברים, 25 דפים, תרועה, 50 דפים, תקיעה, אוי. אז הוא מדפדף, דף, לוקח לו איזה שתי דקות עד שהוא מגיע לשברים. ואמרו לו, הרב עדיין, מהר, כאילו, אמרו לו, רק שנייה, אני צריך לכוון, לא אני מעמוד, אתה רוצה שנתקע לפי הכוונות? אז הוא אחרי התשרת הראשון, אמר לו, ככה הרב מספר, לקח לי את הסידור, את זה, בסדר, אתה תתקע ואני אכוון. ואני תוקע כרגיל, והוא עושה טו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 
הוא בא, כל דף זה מלא אותיות, זה מלא זה. ומרוב שהוא היה, כאילו, הראש שלו היה מכוון לה, אז הוא הבין איך זה, את המהלך. כשאתה מבין את המהלך, אתה גם מבין את התהליך הלאה. כן? כשאדם רוצה לבנות בית. אז אם יש לו מנהל עבודה טוב, אז הוא אומר לו, אתה רואה? זה הבית שאני רוצה? אתה מנהל עבודה? אתה כבר יודע מה לקבל, אתה כבר יודע לקבל את החלטות לבד. כי אתה כבר מבין את הראש שלי, אז אתה יודע כבר לקבל את החלטות לבד. זה הלימוד של להבין את הראש של מעשה בראשית, את הראש של מעשה מרכבה, את הראש של כל מה שקשור לעריות, זאת אומרת, את ההתנהלות בני אדם בעולם. זה סוד, זה ספר הזוהר, וזה באמת מחייב תובנות מאוד גבוהות, כי יש בהבנה גבוה מעל גבוה וגבוהים עליהם. זאת אומרת, בעולם הסוד יש נגיד מדרגות, אבל יש תמיד מדרגה עוד יותר פנימית, עוד יותר גבוהה, עוד יותר כוללת. וזה זה הסוד. כשכתוב למשל, אתן לכם דוגמה. כתוב על רבן יוחנן בן זכאי, שהיה בקי, במעשה בראשית, מעשה מרכבה, שיחת קלים, שיחת עופות, שיחת מלאכי השרת, וכן על זה הדרך, כל מיני דברים מאוד פנימיים. וכולם שואלים, איך? איך? או יש סיפור, למשל, סיפור שממחיש את זה מאוד. יש סיפור על על הנערי הקדוש, שבשבת אחת מגיע אליו תלמידו, מלך קראו לו רבי אברהם הכהן, והוא ראה אותו, נכנס לבית, וראה אותו יושן, את האריזה ליושן. ואז הוא מסתכל, הוא רואה שתוך כדי שהוא יושן, השפתיים שלו ממלמלות משהו, אז הוא התקרב לשמוע, ואז הארי התעורר. וכי סליחה, לא ירדתי אותך, אמר, כל בסדר. אז שאל אותו, רבנו, מה דיברת? אז אמרו לו, עכשיו הייתי בחל של מעלה, הייתה לי עליית נשמה, ולמדתי את פרשת בלק ובלעם, כל הברכות של בלעם. אז אמרו לו, רבנו, אז תגיד לי מה למדת בפמליה של מעלה. אז הארי חייך ואמר לו, אם אני אסביר לך עכשיו 80 שנה את מה שראיתי בדקות האלה, אני לא אספיק.
מאבא שמעתי פעם, שהוא שמע גרסה אחרת. אבל אם אני אסביר לך את זה 800 שנה, אני לא אספיק להסביר לך מה שראיתי בדקות האלה. למה? אתן לכם משל, שוב, משל להמחיש את זה. תתארו לעצמכם שאתם עכשיו צריכות לעשות מפה של כל ארץ ישראל, של ההרים, של הוודיות, של הכבישים. יש לכם, נותנים לכם סרגלים ומד זווית. נותנים לכם את כל הכלים האלה, אתם יודעים מה? רק מפה של צפת. כן? כמה זמן ייקח לכם לעשות כולכם יחד עם סרגלים ומפות את המפה של צפת, שתהיה מדויקת. נגיד שנה, בסדר? סתם, משל, נכון? שנה? כן. כל הארץ? איזה 50 שנה? אולי 100 שנה. בסדר? בערך, סתם, לא נכנס לפרטים. אם יקחו אתכם וישימו אתכם בכדור פורח, מעל צפת, תצלמו מלמעלה. כמה זמן לוקח? 5 דקות, נכון? ברור? אם אתה נמצא במקום גבוה, שאתה רואה את הכל, אתה גם קולט לא רק את הפרטים, אתה גם רואה את הכביש, אתה מבין למה הוא פונה פה ימינה, ולמה הוא פונה פה שמאלה, ולמה פה ההר בזווית, כי אתה נמצא בפרספקטיבה אחרת. אם לא תהיה הפרספקטיבה הזאת, היא לא תקלוט כלום, כמה שיסבירו לך תקלוט כלום. נכון? זה חוכמת הסוד, להיכנס לפרספקטיבה אחרת. לראות את המציאות מהזווית הזאת. וזה זה, זה עולם אחר לגמרי. אבל זה למעשה התפקיד של הבן אדם. כן? להבין את רצון השם. עשה רצונך כרצונו. תבין את הרצון האלוקי. לא רק את הצד המעשי, אלא גם את הראות הדליבה. מאיפה זה בא? עכשיו, מה אנחנו עושים בל"ג בעומר? ל"ג בעומר אנחנו מנסים להידבק, כן? זו אולי המילה, להידבק בגודל המבט של רבי שמעון. בעומק המבט, בגודל הפרספקטיבה, בגודל בגובה שלו, להיות איתו בגובה הזה, כן? כשאנחנו הולכים, כל העלייה למירון היא לא בשביל ללמוד את הזוהר, כי ללמוד את הזוהר אפשר בכל מקום. אבל להיות, להמריא יחד איתו, אנחנו צריכים להיות איתו. סוג של בוא תדבק. אתה רוצה, כתוב שאדם רוצה לדבק בקדוש ברוך הוא, אז הוא נדבק בצדיקים, באופן זה הוא נדבק בקדוש ברוך הוא. למה? כי הם דבוקים בו, אתה נדבק בהם, אתה זוכר לדבק בו. זאת אומרת, אתה אומר, אולי אני לא טייס, אני לא יודע לקחת מטוס לגובה של גובה גבוה, אבל אני יכול לעלות על מטוס אם יש טייס אחר. כן? יש טייס שקוראים לרבי שמעון, אני יכול לעלות על המטוס. וכשהוא עולה, אני עולה יחד איתו. אני מגיע למדרגה הזאת של העלייה יחד עם רבי שמעון. זו המטרה. המטרה היא שאני אדבק במשהו מגודל האישיות שלו, שהוא קלט את הדברים האלה. עכשיו, היו דורות שקלטו את הזוהר בחיצוניות שלו, לא הבינו, פשוט לא הבינו את הזוהר. יש תיאור של האריזל שהוא מדבר עם התלמידים שלו, אז הוא אומר להם בסוף ימיו, כאילו לפני פטירתו, הוא אומר להם, אף אחד מכם לא הבין מילה ממה שאמרתי לו. כך הוא אומר להם. הוא אומר להם, רבי חיים ויטל? הוא אומר להם, רבי חיים ויטל, קצת. קצת. אמרו לו, אז מה יהיה? כאילו, הלך עלינו. הוא אומר להם, לא, מה פתאום, אני אחזור. ככה הרי אומר להם. זה שלא זכינו, כאילו, לממש את התוכנית הגדולה באותו דור, זה לא אומר שזה, זה אומר שיבוא דור וזה כן יהיה. יש סיפור על רבי חיים, רבי חיים מוולוז'ין, שפעם שאל את הגר"א, האם, מי הבין את הנמשל בדברי הזוהר?
אז הוא אמר לו שרמח"ל הבין את הנמשל. והיה הרבה שנים הוא התלבט בשאלה האם רבי חיים ויטל הבין את הנמשל או רק את המשל. הוא אמר שבאיזה מקום אחד ראיתי שהוא פשוט הסתיר, אבל הוא הבין גם את הנמשל והוא הסתיר את ההבנה שהוא קלט את הנמשל. אבל באמת הוא זכה כן לקלוט את הנמשל, כמו ש לימד אותם האריזל. אבל באמת בדורות ההם הסיכוי להבין את הנמשל הוא היה מאוד קטן, כי היינו בגלות. גלות זה לא רק צד טכני. אתה נמצא פה, אתה נמצא שם. ההבדל המהותי בין גלות לגאולה זה שבגלות החושך יחסי ארץ, הקדוש ברוך הוא לא מאיר לנו פנים. בגלות אנחנו נמצאים במצב שבו הקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו. ובגאולה מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. הדבר המרכזי בגאולה זה העובדה שאתה מצליח לקלוט לדעת את השם. אתה זוכה לדעת את השם, אתה זוכה באמת לקלוט שוב מה זה כמים לים מכסים. משפט... כמים? ומלאה הארץ דעה את השם כמו כמים לים מכסים. שזה הרבה פירושים, אבל זה, אין ספק שמתחבא פה משהו במילים האלה. כן? את מי, מי מכסה את מי? הים זה המים, לא? כידוע. נכון? אז מה זה המים מכסים את הים? כמים לים מכסים. כן? השאלה ברורה. מה? ומה התשובה? כתוב שלעתיד לבוא, בזמן הגאולה, מלאה הארץ דעה את השם. העולם ידע את השם, כמו שהמים מכסים את הים. כמו שהים מכסה את המים, אולי. כמו שהים מכסה את המים? זה הפסוק, או שהמים מכסים את הים, או שהים מכסה את המים. כמים לים מכסים. זה אותו דבר. מה ההבדל בין מים לים? יש פסוק, מים ונראים משברי ים. איך? בשרת, יש מים אדירים משברי ים. אדיר במרום השם. אבל נחזור, כאילו, איך זה מתרץ? אולי, אני מציע הצעה, ים זה הדבר הכולל, נכון? ומים זה הפרטים, נכון? אבל ים זה מים. ים זה מים. מה ההבדל מים למים? ים זה דבר... זאת אומרת, יש לנו את הים התיכון, כן? שבתוכו יש הרבה... אולי הם מלוכים ומים הם מתוקים. כן? אבל יש, בתוך הים, יש הרבה מימות, כן? המים, מים רבים, נכון? הים זה הכולל, נכון? והמים זה המפורט יותר. כן? אז מה? הטיפות, כן? כן, כן. המים, אפשר לפרק אותם, תוכל לקחת דלי ועוד דלי, כן? אבל הים זה... ים אי אפשר לפרק אותם, נכון? הים זה... הוצאנו מים מהים, אז זה כבר לא ים. זה לא יש לי חתיכת ים בדלי. אבל חתיכת מים בדלי יש לי, נכון? אז... עכשיו בואו ננסה להבין. כשאנחנו נדע את השם, כמו שהמים מכסים את הים, או כמו שהים מכסה את המים. פירוש, שאנחנו נקלוט את הדברים באופן הכולל שלהם, כן? במכלול. יש מצב שמרוב עצים לא רואים את היער, אבל יש מצב שאתה רואה את היער, אז אתה גם... אתה רואה כבר את כל העצים. כשאתה קולט את היער, אתה כבר קולט את כל העצים בהזדמנות זאת, נכון? אתה לא נכנס לפרטים. נכנס למכלול, אתה תופס את המכלול הגדול, ממילא כל הפרטים, כל אחד. גם מה שלא ראית עכשיו, אתה תראה אותו בעתיד. זה מה שהגמרא אומרת. יש סיפור בגמרא מדהים על משה רבנו. אני מספר שמשה רבנו מגיע לבית המדרש. בדור של רבי עקיבא.
דור של רשב"י. נכנס, והוא לא מבין מה הם אומרים. לא מבין מה הם אומרים. אז הוא ככה חלשה דעתו, עד שהוא שומע שהם אומרים, שכל מה שהם אומרים עכשיו זה הלכה למשה מסיני. ונחה דעתו. אז מה הפירוש? כאילו, מה הנקודה? מאוד ברור. משה לימד את תפס את הכללים, כן? בדורו זה היה חוכמה כללית. בדורות יותר מאוחרים נכנסו יותר לפרטים, כן? נכנסו לים, למים, צורך העניין, כן? הוא תפס את הכל מבחינת ים, ים החוכמה כזה. תפס את הכל מבחינת ים, והם נכנסו לפרטים. הוא אומר, רגע, אני את זה לא ראיתי. הוא אומר, הפרט הזה הוא חלק מהמכלול שאתה לימדת. אתן דוגמה, משה רבנו מלמד כלל. הוא לא התייחס, נגיד, למיקרוגל. לא התייחס לפרט כזה או לפרט אחר. למכונית. זה לא כתוב בהלכה. אבל הכלל שמשה אמר, כן כתוב בהלכה. מהכלל הזה נגזרים הרבה פרטים אחרים. וזה העניין, זה היה בין חוכמה כללית לחוכמה מפורטת. או נגיד בין חוכמה לבין בינה. כן? טוב, נחזור לעניין הוא עכשיו. רבי שמעון קלט כל ספר הזוהר עוסק בשורשים. והשורשים כל כך מדהימים, שאתה רואה אותם, אתה פשוט נדהם. מהגודל החוכמה. כשאנשים התחילו להבין את הזוהר, אז כל השאלות על מי שכתב אותו פשוט התפוגגו. זה מה שאמר פעם הרב קוק, שאלו אותו על מחבר הזוהר. אז מה הוא אמר? לחבר את הזוהר יכול רק אדם בגודל של רשב"י או רשב"י. לא אנשים אחרים. אז באמת הזוהר מורכב מהרבה רבנים. יש בזוהר רבי אבא, רבי יהודה, רבי מנונה. יש לפעמים, מופיעים נשמות. כתוב בזוהר, בהקדמה, באידרה, שרשות ניתנה לכל המלאכים ולכל שרי מעלה וכל השמות ולכל הכינויים ולכל הנביאים וכל התנאים וכל המוראים לבוא לרבי שמעון ולעזור לכתוב את הזוהר. אז בזוהר יש הרבה פעמים כתוב שבא משה ואומר להם, מלמד אותם משהו, בא אליהו הנביא ומלמד אותם משהו. זאת אומרת, רבי שמעון ריכז את כל חוכמת הדורות שהייתה ממשה ועד ימיו, בתחום הפנימיות, כן? וכתב אותה בזוהר, כי כל, בבית המדרש שלו ישבו כל החכמים מלפניו עד דורו, והם יחד איתו יושבים וכותבים את הזוהר, ומשמרים אותו. הזוהר אומר, כמו בתוך תיבת נוח, משמרים אותו, משמרים את כל החיים האלה של עם ישראל, בתקופת החורבן. כי בתקופת החורבן כתוב, אין תורה. מלכה ושריה בגויים, אין תורה. כל הנבואה נעלמת, כל החוכמת ישראל נשאר רק מעט מזעיר, כן? אבל כל הכוחות החיים האלה שנמצאים בתיבת נוח לצורך העניין, הם שמורים. בחוץ יש מבול, בחוץ יש חורבן, בחוץ יש גלות. אבל ברגע שנגמר המבול, נגמר החורבן, נגמרת הגלות, התיבה נחה, פותחים את התיבה, מוציאים את הזרעים של הבננה ושותלים אותם, של הפרסק ושותלים אותו, ושל העגבנייה ושל הפפון, והטוקים יוצאים, ולאט לאט העולם חוזר לחיים. אם אין את התיבה, העולם לא יכול לחזור לחיים. אבל כדי שהתיבה תהיה מלאה, כולם צריכים לבוא אל נוח אל התיבה, הכל נשמר בתיבה, כן? מכוח התיבה העולם יכול לחזור לחיות. אם לא תהיה תיבה, ממה הוא יחזור לחיות? אז אומר הזוהר, שהזוהר הוא כמו תיבה, וכמו שיש צוהר לתיבה, יש זוהר לתיבה. כן? וזה הצוהר שלה, שממנו בסוף הכל נפתח, נפתח מכסה התיבה, נפתח החלון, שולחים את היונה וכו', ובסוף יוצאים וחוזרים לחיים. כל כוחות החיים של עם ישראל שמורים באותה תיבה של ספר הזוהר, כן? ונפתחים בזמן הגאולה, שאנחנו חיים בתוכו, ולכן בדור הזה כולם באים לקחת את כוחות החיים, להחזיר לעצמם את כוחות החיים של עם ישראל, אותם כוחות שהיו לנו,
ונלקחו מאיתנו בגלות, וחוזרים אלינו, שאנחנו בכלל לא מכירים אותם, אבל הם שלנו. יושבים על שמנו בבנק. אז לכל אחד יש כספת, כן? קודם זה כספת אישית. לכל אחד יש במרון כספת, שהוא יכול לבוא לפתוח אותה, לקחת את הצרות שלו, שהיו שמורים בשבילו עוד מאז, ולחיות מחדש, לחיות את הכוחות שהיו לעם ישראל, שאיתה מסוגל להביא אור לעולם, להביא שלום לעולם, להביא אמת לעולם, להביא צדק לעולם, להביא... לתקן עולם לחוד שדאי. להביא את האור הזה שינערו אליו כל הגויים, שלא יישא גוי אל גוי חרב, של מלאה ארץ דעה את השם, למצב של כוח של נבואה, שכולם ידעו אותי למקטנם, אשפוך רוחי על כל בשר, וניבאו בניכם ובנותיכם, אלה מדרגות שאנחנו 2000 שנה לא נתקלנו בהן בכלל. לא שמענו עליהן בכלל. לא יודעים, שמענו שהם קיימים, אבל זה כמו סיפור. אבל הכוח הזה קיים, הוא שמור. שם הוא שמור. שם הוא שמור, ומשם אנחנו שואבים ולוקחים ומחיים. מחזירים אותם לחיים על פני האדמה. כמו שכל כוחות החיים שבטבע יוצאים מהטבע ומתפזרים לכל פני האדמה. מה הקוד של הכספת? אז קודם כל זה באמת שאלה מאוד חשובה, אבל קודם כל צריך לדעת מה עושים שם במירון. אז הקוד של הכספת זה הקוד ההתנהגות של רבי שמעון. אני אומר לכם כלל מאוד חשוב, בדוק, 1000 פעמים. כתוב אצל רבי שמעון שהכלל שם זה חביבותה. רבי שמעון אומר, ענן בחביבותה טליה מילטה. עוד פעם, ענן, א' נונון, בחביבותה, טוב, קל לכתוב, טליה, ת' ל' י' א', מילטה, כן? מ' י' ל' ת' ה' א'. אנחנו, העניין שלנו זה החביבות, כן? זה אהבת ישראל, זה היכולת לאהוב את כולם. במירון, בל"ג בעומר, אפשר לנסות את זה. אפשר גם לנסוע ולהתעצבן. אז מי שרוצה להגיע למירון, הוא צריך לדעת שהוא לא מתעצבן מהפקקים, לא מהשוטרים, לא מהמחסומים, לא מכלום, כן? לא מעוף לא נראה כמוני, ולא מאיש לא נראית כמוני, ואני בא בשביל אהבת ישראל לכולם, כן? ואני בא עם עין טובה, ואני בא ונסה עם קדושה כמובן, בא עם כל המדרגות הרוחניות שמאפשרות את פתיחת הטבע לצורך העניין, הכספת האישית, שהיא חלק מהכספת הכללית. באמת, כשבאים לרבי שמעון ככה, אז קולטים. אבל אם אדם בא דרוך מתוח, אין לו סיכוי. הוא לא יבין כלום. הוא לא יבין מה קורה שם, הוא יראה את כל ה... קליפות של הקופסאות והפחים והרעש, ואיך אתה... כאילו, מה יש פה? אבל אני חייב לומר לכם שכשאני מגיע לרבי שמעון במירון, זה פשוט אור שאין כמוהו. אני לא נתקלתי אף פעם באור כזה. זה אור שאתה לא יכול בכלל לתרגם אותו למילים, להכניס אותו, לפרוט אותו, להסביר אותו. קשה מאוד, זה כזה אור. זה אפשר בכלל... אפשר בכלל... לומר אותו במילים. ואתה לא יכול לעזוב אותו. אתה מרוב שהוא כזה אור חזק, אתה לא יכול לעזוב אותו. אני זוכר שהרב אליהו מגיע למירון כל שנה, לא היה שנה שהיה מפסיד. והיה שם יהודי אחד שהיה רוקד ברצף, מכניסת ל"ג בעומר ועד סופו. זקן בין 60-70. היו שנים שלא הבנתי איך. אם אני לא מבין, איך לא. כן, אני מבין את ה... מבין את המקום הזה, כן, של אדם באור כזה גדול. באור כזה גדול. אגב, אני זוכר לספר לכם על עצמי, שהיו הרבה שנים הרב היה אומר לי, בוא למירון. הייתי אומר, לא, אבא, לא מתאים, לא רוצה, בבקשה. שנים אני זוכר, לא זוכר כמה שנים, אני מתבייש לספר פשוט, אבל זה מה שהיה. עד שיום אחד מישהו אומר לי, תשמע,
תיסע פעם אחת למירון, אחרי שתיסע פעם אחת, יותר לא תפסיק. את לעזוב. תיסע פעם, נדבר. מול דבר כזה לא היה לי פשוט אפשרות, אני לא שום תשובה. וככה, נסעתי פעם אחת, וזהו. אז אי אפשר להפסיק. אני רוצה לספר לכם על סיפור קטן. כשנסעתי יחד עם אבא שלי, וזה היה לא בתקופה היום, הייתה תקופה, זה היה לפני 35 שנה. אני זוכר שהגענו שם, היה שם מלא דוכנים, בסטות ומוכרים, כל מיני זה. ואני באתי עם פנים של דינים כאלה, כן? ואני שואל את הרב, את אבא, מה זה הבסטות האלה? כאילו, מה הם עושים פה עם רבי שמעון? אז הוא ככה, אנחנו הולכים בדרך, והוא ממשיך ללכת, והוא אומר לי, הם לא כך שואלים. אני ככה פותח את האוזניים, אומר לי, השאלה היא אחרת. איך רבי שמעון מצליח למשוך גם את האנשים האלה? ואני באותו רגע כאילו נפל עליי איזה דלי של קרח. אמרתי, וואו, איזה טיפש שהייתי, איזה שאלה שאלתי. פתאום קלטתי את ה... זה כמו שאמרנו, באיזה עיניים אתה מגיע לרבי שמעון? באיזה עיניים אתה מגיע לרבי שמעון? בעיניים של מה הוא עושה פה? כאילו, רק אני, הבחור ישיבה, האברך הלמדן, יש לי פה מה... אבל מה הבסטיונר הזה עושה פה? זה מבט... לא נכון. המבט הנכון זה, תראה מה זה רבי שמעון. איך הוא מסוגל גם אותו למשוך. מדהים. זה באמת כך, אגב. זה באמת פלא. אתה מדבר עם אנשים, אתה אפילו לא מבין מה הם עושים שם. אתה לא מבין, באמת. אבל אתה רואה איך הם בוערים. בוערים, רבי שמעון, בוערים, שזה פשוט פלא הדבר הזה. איזה בערה. ואני יכול לספר לכם דבר מרתק. מרתק. כשאני באתי פעם ופנה לרשבי, ל"ג בעומר, כמדומני הגיעו באותו שנה 20,000 אנשים לרשבי, היה שם הפקק וזה, אבל המשטרה עוד לא הייתה מעורבת. 20,000 איש, זה בקטנה. כן? היית יכול להגיע עם רכב עד לרשבי. זה קשה להאמין שדבר כזה היה לי פעם. אבל מאז אני פה, זה כל שנה עולה. אני זוכר ששנה אחת זה יצא בדיוק ב-1 במאי. 1 במאי זה אז היה חג הפועלים. מכירים 1 במאי? כן. מזל שאתם מכירים, יש כאלה שלא מכירים. לא מכירה? ברוך השם שאת לא מכירה. 1 במאי היה פעם חג העולמי, חג הפועלים. המהפכה הקומוניסטית הייתה ב-1 במאי. ואני זוכר בתור ילד, מה זה 1 במאי? כל העיר הייתה, כל ירושלים הייתה מעט גלים אדומים. המהפכה הסוציאליסטית. היום אנשים לא יודעים מה זה. בקיצור, אני זוכר יצא באותו יום, ואני שומע ברדיו, מישהו אומר, היו היום שני אירועים. אחד העתיד, 1 במאי, חג העתיד, ואחד חג מיושן פרימיטיבי, ל"ג בעומר. זה עתיד לעבור מן העולם, וזה העתיד של העולם. זהו, עברו מעל 35 שנה. אתם לא, יש פה כאלה שלא יודעים מה זה 1 במאי, ברוך השם. ול"ג בעומר, מ-20,000 צמח ל-600,000. שנה שעברה שהיה לנו סיכום של האירוע עם המשטרה, המשטרה אומרת, אין מספיק אוטובוסים במדינה בשביל ל"ג בעומר. זה המציאות. אין מספיק אוטובוסים במדינה בשביל ל"ג בעומר. זה לא יאומן הצמאון העצום של העלייה, וצריכים להבין, כדי להגיע, מי שרוצה להגיע לרשבי, זה לא נסיעה של שעתיים. זה מחסומים, זה הפקקים, זה... אתה צריך לעבור מרכב לרכב, מרכב לרכב, זה לא יאומן, הלוגיסטיקה, אמר לי פעם מפקד משטרת הגליל, אין אירוע כזה במדינה. אין אירוע כזה במדינה. אין שום אירוע שמתקרב לאירוע הזה. מבחינת הביטחון, מבחינת ההספקה, מבחינת השמירה, מבחינת ה... תחשבו רק מה יושב למשטרה על הראש. לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל זה אירוע ש... כל שנה יותר אנשים מגיעים. יותר אנשים מגיעים.
ואם אנחנו באים נכון, בעיניים הנכונות, אין, אני אומר לכם, תנסו ותראו, אין דבר כזה. אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה בעולם, זה פשוט... אתה ממש מרגיש את האור של רבי שמעון. אתה נדבק באור הזה. זה מציף אותך, זה מדביק אותך. אתה יכול לראות את השמחה העצומה. אני זוכר את עצמי לא פעם, עומד שם ורוקד בל"ג בעומר במירון, ואני מרגיש שאני לא מבין איך הרגליים שנוסעות אותי כבר, אני מפורק מבחינת, כאילו הגוף כבר נגמר. אבל זה בכלל לא הגוף, אתה מרגיש שאתה אתה לא יכול להפסיק. זה משהו פלא. בטח. כן, כן. אז למה בדור של רשב"י זה נגמר, כאילו מי שאכל בזה, ולמה אחרי זה כבר לא מבינים את זה? כן, למה בדור של רשב"י זה נגמר, ולמה בדור... כי רבי שמעון היה בדור החורבן. בדור הזה עוד היו אנשים בתקופת המקדש לצורך העניין, שהם כן זכו לראות את הגודל. כן? עכשיו רבי שמעון זה מעבר מ... תקופת עם ישראל בארץ ישראל בגאולה, לתקופת חורבן. עכשיו השאלה, איך יוצרים מציאות שבה בחורבן, מבול לצורך העניין, העולם לא נמחק, סופית, כן? אז זה רק יכול להיות, אם אתה נמצא עדיין בתקופה של גאולה, או בסוף הגאולה, כן? בסוף, אתה עוד יכול לאסוף ציפורים, כבשים, שתיים, שתיים, נכון? אחרי אתה כבר לא יכול לאסוף. הוא נמצא בסוף התקופה, ממש בין לבין, אז הוא יכול עוד לאסוף. הוא אוסף לטבע, שומע? בלעדיו, לא היה לנו כלום היום. אז זה לא פלא למה כולם נוהרים לשם. הוא מציל את העולם. כן. שאלה מאוד, מאוד קשה, האם אדם לא אף מרוב אור ואורות בלי כלים. אז כמובן רבי שמעון זה אותו רבי שמעון של הזוהר, זה אותו רבי שמעון של הגמרא. זה אותו רבי שמעון. ורבי שמעון של הגמרא זה רבי שמעון של כלים, של כל חוכמת החיים, חוכמת הפשט. ורבי שמעון של הזוהר זה כל רבי שמעון של האורות, וזה אותו רבי שמעון. זאת אומרת, רבי שמעון, כשאתה מגיע לשם, אתה מקבל אורות וכלים. אתה מקבל, כי אם זה אורות בלי כלים, באמת אתה יכול לשרוף את הכל. רק כל הסיפור של רבי שמעון, זה כשהוא יוצא מהמערה בפעם הראשונה, הוא יוצא עם אורות בלי כלים, כן? ואז כל מקום שהוא נותן בו את עיניו, הוא שורף אותו. ואז באה בת קול ואומרת לו, להחריב עולמי, יצאתם, חזרו למערתכם. חוזרים עוד 12 חודש כדי לייצר את הכלים, 12, כן? הם מייצרים את הכלים, ואז הם יוצאים עם אורות וכלים. ואז כל מקום שהוא מסתכל, זה מתמלא ברכה. זה כל העניין. למה יש מקומות שלומדים תורה ולא לומדים זוהר? כי בגלות לא למדנו זוהר, חוץ מיחידי הסגולה. אני יכול לספר לכם מה זה גלות. כשאני למדתי בישיבה באמריקה לפני 40 שנה, לא היה זוהר בבית המדרש וגם לא בספרייה. לא היה. לא מדבר אתכם על כתבי הארי, מי בכלל שמע ששרי. כן, זה היה דבר לא שייך בכלל. לא למדו בכלל. ותביני שהרב קוק זה כולו זוהר. מי שלומד הרב קוק ומכיר את הזוהר, זה יכול לראות את המקורות, כן? או נתניה למשל, זה כולו זוהר, נפש החיים זה כולו זוהר. כולו זוהר וכתבי הארי. אבל לא היו כלים ללמוד את זה. סיפר לי חבר שהוא, יש לו ישיבה של מקובלים, הרב עטיה, הוא אומר, לפני 50 שנה היינו מדפיסים את כתבי הארי, פעם, 10 שנים.
הם אנחנו מדפסים אותם 10 פעמים בשנה. זאת אומרת, זה... וזו ישיבה אחת. כאילו, זה הפרופורציה ביחס. היום ברוך השם, יש הרבה ישיבות, ולפי דעתי כמעט אין מציאות של ישיבה שלא לומדת פנימיות. ישיבות חסידיות בוודאי, גם ישיבות ליטאיות היום לומדות פנימיות. כי אי אפשר, אתה, לא, אתה חי בדור שאתה לא יכול בלי. איך מי שלומד את זה יותר, מי שלומד את זה פחות, גם אתם. לפי דעתי 50% מהשיעורים שאתם מקבלות, זה שיעורים שהם בנויים על זה, על הזוהר, על כתבי הארי, על... גם אם אומרים לכם אותם בשפה פשוטה, כאילו בעברית מדוברת, אבל הרעיון שמוביל את השיעורים הוא רעיון של פנימיות. כי אנחנו בדור שמחפש את הפנימיות. לא רק ב... גם, ב... גם, ב... גם ב... בעולם החומר, אתה עוסק ב... אתה מייצר אוכל. אתה מייצר אוכל על פי, ה... על פי הכימיה שלו. כאילו, על פי המרכיבים הפנימיים שלו. אתה מייצר מכשיר. כל מכשיר שאתה מייצר, אתה מייצר אותו על פי חוכמה פנימית, לא על פי חוכמה חיצונית. על פי הרכב הפנימי שלו, שהוא לא נראה לעין. אלקטרונים, פרוטונים. כן? הם כל המכשירים שסובבים אותנו, הם מכשירים שבנויים על חוכמות פנימיות. כל המדע היום עובד על חוכמה פנימית. מה? כל החוכמה הפנימית היא מהזוהר? לא, יש גם בגמרא חוכמה פנימית, אבל בגמרא זה כתוב בשפה אחרת. זה אותו, כמו שזה אותו, אותם תנאים, מופיעים פה, רב יהודה ורב יהודה, זה רב שמעון ורב שמעון. כן, זה, הם אותם תנאים מופיעים פה ומופיעים פה. אבל בזוהר זה כתוב בשפה כזאת, ובגמרא זה כתוב בשפה אחרת. בפעמים הגמרא, הזוהר מביא את הגמרא. הזוהר אומר, תסתכל בגמרא כתוב כך וכך, כן, והפירוש הוא כך וכך. הוא לוקח, זה מחובר, זה אותו, אותם חכמים. אנחנו לומדים אבל כאילו, פירושים של פנימיות וכזה, ובתחילת השיעור, אבל הוא אמר שכאילו, אי אפשר להסביר את הממשל. נכון. אנחנו חיים בדור שהנמשל הוא מול עינינו. לכן זה קל יותר. זאת אומרת, קשה להסביר, נתת דוגמה על מפעל, כן? כשאתה רואה בונים בית, אתה לא מבין מה זה אמור להיות, אלא הם כן מגלים לך, כן? ואתה לא אמור להבין כל עמוד למה הוא קיים, ולמה פה יש יותר ברזל, ופה יש פחות ברזל, ופה עושים קיר, ופה לא עושים קיר. אבל ככל שהבית יותר מתקדם, אתה יותר קולט מה התוכנית שלו ומה המגמה שלו, אז אתה מבין למה פה יש יותר ברזל, פה יש פחות, וכן אתה מתחיל להבין יותר את הפרטים. אנחנו בדור שבו אנחנו כבר קרובים אל ה... אל הסוף הזה, כל המושגים הרבה יותר מתבררים, גם העולם הוא הרבה יותר, גם בשנת תפרש, נפתחו שערי חוכמה. הזוהר כותב בפרשת וירא, מה שכולנו יודעים את זה, שבשנת תפרש, 1840 למניינם, יפתחו שערי חוכמה עליונה, ושערי חוכמת התאה, להכין את העולם לקראת הגאולה. אז מה קרה בשנת תפרש? מה קורה? תסתכלו. משנת תפרש עד היום, שערי חוכמה נפתחו בכל הגלובוס. משנת תפרש, רק 10% בעלי מדוק רוח טוב. היום, 86% אנשים בעלי מדוק רוח טוב. זה מהפכת מידע מטורפת. משקיעים בזה מיליארדים, אולי מאות מיליארדים, כדי שזה יקרה. כשאדם יודע רוח טוב, העולם שלו נראה אחרת לגמרי. הוא לא יודע קורא וכתוב, ואין רדיו, ואין טלוויזיה, ואין עיתונים, ואין כלום, אז הוא יודע אחד חלקי מיליון מה שהוא יודע, כשהוא יודע קורא וכתוב. המוחים נפתחים, המדע ב-180 שנה האלה, עבר, מכפיל את עצמו כל כמה שנים. לפני 180 שנה, תפרש, לא היה חשמל, נפט, לא היה, מכוניות, לא היו, טוסים, לא היו, כל מה שאנחנו מכירים, לא היה, בטח לא אינטרנט, אם חושבים, ואנטיביוטיקה לא הייתה. תוחלת חיים הייתה חצי מהיום, היום 80, אז היה 40. תמותת ילדים הייתה, עד גיל 5, 50% מהילדים מתו.
מספר אנשים בעולם היה מיליארד מול 7.5 שיש היום. זאת אומרת, רוב העולם היה שממה. רוב העולם היה נבער, רוב העולם היה מסכן. הכנסה לנפש הייתה אז ממוצעת, $400 לנפש, היום זה $40,000 בערך. זה פי... כל הקפיצה הזאת היא חלק מהפכת מידע. שזה גם הסבר חברתי. גם לפני 180 שנה, חצי מהעולם היו עבדים. עבדים מוקים, נרצעים, מנוצלים, משועבדים, אומללים. מאז העולם השתחרר מזה. לפני 180 שנה, רוב העולם היה דיקטטורה. עם ניצול, עם שיעבוד, עם ריסוק. ברוך השם, העולם השתחרר מזה. אז זוהר אומר, בשנת תפרש העולם ייפתח. כל הדברים האלה שאמרתי, ועוד הרבה דברים אחרים, נפתחים בעולם כדי שהעולם יהיה מוכשר לקראת הגאולה. שוב, איך אתה יכול לנקוב את התאריך הזה? אם אתה מסתכל על העולם, אתה מבין את התהליך של העולם, אתה מבין את המחשבה שמנהלת אותו, אתה מבין מה שיקרה, מה שקרה ומה שיקרה. דבר כזה יכול לכתוב רק אחד כמו רבי שמעון, או מישהו בסדר גודל שלו. בימינו יותר קל להבין. אתה מדבר היום על אין סוף, אנשים מבינים. אתה מדבר היום על, על, על החיות שבחומר, אנשים מבינים. אבל אם את מסבירה לבן אדם לפני 200 שנה מה זה אין סוף, היא צריכה להסביר את השנה, הוא לא יקלוט. אנחנו עדיין מסבירים את זה כמשל, אבל את קוראת את הנמשל. שאת אומרת, אין סוף, זה עדיין משל. את לא מסבירה את הנמשל. את אומרת שיש חיות בחומר, זה עדיין במשל. את לא מסבירה את הנמשל, מה זה חיות. איך נקרא, איך נראה אלקטרון. את לא יכולה להסביר, אף אחד לא ראה את זה מעולם. זה הכל משל, אבל את קוראת, את מבינה את הנמשל. דברים על הלוקות, אנחנו מבינים מה מדובר. ברוב העולם הייתה דבר על הלוקות לפני 200 שנה, זה היה משהו אלילי, משהו גס, חומרי. הוא נתפס. קיצור, מי שפתח לנו את כל השערים האלה זה רבי שמעון, ואנחנו מכירים טובה גדולה עליו. אסיים בסיפור, מספרים על אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש חי לפני 280 שנה. שנת תפקוף, כן? עלה לארץ, תיישב בירושלים, מוכר, מפירושו לתורה. לפני שהוא מגיע לירושלים, הוא מגיע לגליל, מגיע למירון, מגיע לאר של אר מירון, והוא יורד מהחמור, וזוחל על ארבע, כל העלייה. הוא לא אמר רבנו, אומר, לגודל מעלת רבי שמעון, אני לא יכול ללכת פה. רק יכול לזחול. את הסיפור הזה זה סיפור, אחד הסיפורים הכי מרתקים, אני כל שנה נזכר בו מחדש. היו שנים שעשיתי ככה לעשות, כי ככה הרגשתי, אבל לא היה נעים לי פשוט. אבל כשאתה קולט מזה רבי שמעון, אתה באמת מהלך ככה לעשות. אתה מבין את הגודל שלו, אתה מבין את המקום שלך. אתה מבין את הפרופורציה. איזה עוצמה מדובר. אז באמת רק היהודי כמו אור החיים יכול לקלוט את הגודל ולהתנהל כך. גם אנחנו, אחרי ששמענו, יכולים לנסות לתפוס את המקום הזה. כן? אבל זה... דוגמה להמחיש את גודל האישיות. באמת זה גודל מדהים. צריך לזכור, ההילולה הזאת מתנהלת כבר 1800 שנה. אתם מכירים עוד הילולה כזאת? 1800 שנה. יש תיאורים על ההילולה הזאת מלפני 300, מתקופת הארי. יש תיאורים על הילולה בתקופת הארי לפני 500 שנה. יש
יש סיפור, אני אסיים בסיפור הזה, מספרים על האריז"ל, שהייתה שנה אחת שחשבו לבטל את ההילולה, ואמר להם שזה פשוט סכנה גדולה, מכיוון שהשפע של האור והחסד שמגיע לעולם בהילולה, הוא מציל אותנו מהרבה פורעניות. כלומר, סכנה לבטל את ההילולה. אז אני רוצה לספר לכם שמיום שאני פה בצפת, אין שנה שאני לא שומע מישהו שיש לו איזה כיתרוג על ההילולה. אין שנה שאין. תמיד יש לי מישהו מה להעיר. ככה זה, זה הנועל. אם אין, צריך להיות קושיות. וברוך השם, כל שנה זה רק עולה. אז אנחנו מאחלים מכולנו שנזכה באמת להיות במקום שקולט את האור הגדול הזה, שמגדיל אותנו לגמרי. חזקו ואימצו.